לכבוד חג הפסח, גם בתל שבע החליטו לקיים יריד אומנות אותנטית עם מיטב המסורת הבדואית. אבל למרות הציפייה של האומנים המקומיים לאלפי מבקרים, רק כמה עשרות בודדות הגיעו. כתבתו של אחמד אבו סוויס. גם בתל שבע חוגגים את חג הפסח. כבר בתחילת השבוע נפתח במקום יריד האומניות הבדואי הראשון. והאמנים המקומיים הציגו למטיילים את מרכולתם. אנחנו רוצים לעודד אותם ואנחנו רוצים לתת להם גם כן עזרה ובמה והכל וגם לחשוף אותם ואין יותר מאשר שהם גם יעשו את זה ביחד. במהלך היום החלו להגיע ליריד מבקרים מכל רחבי הארץ. תראה, אני לא יכולה להגיד שאין סטריאוטיפים, שאנשים לא מפחדים להסתובב פה, אבל באופן אישי אני לא פחדתי להגיע לכאן. לא היה לי שום סיבה להגיע לכאן קודם, עובדה שעכשיו כשהייתה סיבה הגעתי. יש פה דברים מעניינים, דברים נחמדים, דברים אותנטיים. קצת מזכיר את השוק במרוקו. אבל המארגנים עדיין חושבים שהפוטנציאל של היריד לא ממש מצד עצמו, ומקווים שיתמלא בעיקר בסוף השבוע. כל המטרה שלנו למשוך אנשים שיגיעו לתל שבע, על מנת גם שיהנו וגם שיהיה פרנסה לאחרים, יהיה עבודה, יהיה גלגול. אנחנו רוצים שאנשים יבואו לתל שבע ולראות שתל שבע זה יישוב נורמלי כמו כל יישוב. כל אחד שבנה עסק, הסתכלו עליו כבן אדם משוגע, מה אין לו מה לעשות בחיים. אבל מהר מאוד הוכחנו להם שזה משהו שאנחנו יכולים רק להתגאות בו. המורשת שלנו היא מורשת מאוד עשירה. ובין מעט המבקרים שזרמו ליריד היה גם שר התיירות סטאס מיסז'נקוב, שהגיע להתרשם ולשמוע מהאומנים מה מפריע להם. אין לנו היום אתרים למשל שמאושרים, רובנו בונים למשל אוהלים או מרכזים מבקרים אבל לא מאושר, כמו למשל אצלי בבת המדבר, אני עדיין אין לי מקום מיוחד, אני נמצאת על יד הבית ואני לא היחידה. בינתיים האומנים והסוחרים מאמינים בהצלחת היריד ומזמינים את כולם לבוא וליהנות.